When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong. I could feel it in my bones. There was something going on, that shade of doubt hanging around that old. 'Cause darling, there is nothing right when all you seem to do is lie. Those days are gone, I'm walking tall while you're. טוב, אז בוקר טוב לכולם. כמו שאתם יודעים, אני ממש אוהבת להיכנס לפינטרסט, במיוחד בימים שאין לי כוח, וזה קורה הרבה. ואני לא ממש יכולה להרשות את זה לעצמי, אז אני נכנסת ואני קוראת כל מיני משפטים, וזה פשוט תמיד עוזר לי. אני לא יודעת אם אני פשוט כזאת שקל להשפיע עליה, או שזה באמת עובד על כולם, אבל יש בזה משהו כל כך מעצים, והמשפט שבחרתי לנו לבוקר של היום, זה שני דברים הם לגמרי בשליטה שלך, בחיים שלך, הגישה שלך והמאמץ שלך. יש לנו כל כך הרבה פעמים נטייה להרגיש ששום דבר הוא לא באמת בשליטה שלנו, והרבה פעמים זה נכון, יש המון דברים שאם אנחנו סתם נהיה בחרדות לגביהם זה לא יעזור, כי המון המון דברים הם באמת לא בידיים שלנו. אבל בכל הנוגע להגשמת חלומות ויעדים, יש הרבה דברים שהם כן בידיים שלנו, והמשפט הזה ממש ממש מחדד את זה, ולי באופן אישי הוא כן נותן את הכוח לקום, ולהסתכל על הכל בצורה יותר חיובית ויותר אופטימית. אז נראה לי שאני אעלה את זה לסטורי באינסטגרם, כדי לתת גם לאחרים איזה טיפה קטנה של מוטיבציה, ונתחיל ביום שלנו. טוב, אז התארגנתי קצת. האמת שאני חייבת לצאת, כי אני כבר מאחרת כרגיל, אז אין לי הרבה זמן לדבר איתכם, אבל כמו שכבר הבנתם מהכותרת ומהתאמנייל, אין מה לחפור על זה יותר מדי. אני הולכת לעשות עכשיו חיסון ראשון לקורונה. כמו שאתם יודעים, כבר פתחו את החיסונים לכל הגילאים. בהתחלה לא יכלתי להתחסן, למרות שרציתי, כי אני כל הזמן נמצאת עם הרבה מאוד בני אדם מסביב, והרגשתי את האחריות הזאת, כי אני גם גרה עם הורים שהם באוכלוסיית סיכון. אז נורא נורא חיכיתי לאפשרות שאני באמת אוכל להירשם, ולמרות שגם אני חוששת, ולמרות הכל הכל הכל, החלטתי שאני הולכת לעשות את זה, ואני אדבר איתכם על זה כבר בהמשך, כי אני באמת באמת חייבת לצאת. ואמרתי שיהיה נחמד לתעד את זה בבלוג, ובא לי להראות לכם רגע מה אני לובשת. בכוונה שמתי ג'קט וטישרט מלמעלה, כי אני כנראה אצטרך להוריד הרי את הג'קט כדי שיוכלו לעשות לי את החיסון. לחשוב קדימה, חברים. מאוד מאוד עוזר בחיים. יכול להיות שהשיער שלי כבר ארך מה שמיכל סיפרה אותי. אני מרגישה שהוא שוב ארוך. ועבר רק חודש. טוב, אז כמו שאתם רואים, אני עם נעלי בית, אבל זה הולך להתחלף לאיירפורס כרגיל. המאם ג'ינס הלבן החמוד הזה הוא מפולנבר. החולצה שמתחת גם היא מפולנבר. טישרט אדומה, הכי רגילה בעולם. הגומיה החמודה הזאת שלדעתי ממש ממש מוסיפה היא מהדיקה. הג'קט הלבן החמוד הזה שהוא כזה קצר בבטן ואני מתה עליו. יש לי אותו כבר 3 שנים לדעתי. הוא מזרה. ויש לי קצת בלגן בחדר, אבל אני אסדר את זה כשאני אחזור, כי אני באמת חייבת לצאת. אז יאללה, בואו נצא.
later. רואים אותי? אולי ככה? טוב, אז עכשיו אני נסעת הביתה, סיימתי את החיסון, הייתי צריכה לשבת שם רבע שעה בשביל לראות שאני מרגישה בסדר, שלא כואב לי כלום. את הדקירה עצמה לא הרגשתי בכלל, וראיתם שהסתובבתי כי אני קצת מפחדת מזריקות ומחטים, לא ברמה מטורפת כי אני כבר לא ילדה, אבל זה כן מלחיץ אותי, אז לא הסתכלתי ולא הרגשתי את זה בכלל, לא כאב בכלל בכלל בכלל. עשיתי את זה ביד שמאל כי צריך לעשות את זה ביד החלשה ליתר ביטחון, יכולים להיות כאבי שרירים ודברים כאלה. וזהו, עכשיו אני חייבת להתחיל ללמוד כי אני בתקופת מבחנים כמו שאתם יודעים, ואני אמשיך להתקן אתכם ואני מקווה שאני ארגיש טוב. עוד מעט אני אגיע הביתה וצריך לאכול ארוחת בוקר, כי מההתרגשות והלחץ אני קצת פספסתי את השלב הזה של היום ואני מוכרבת. יאללה, תכירו, זאת מטילדה, זאת החתולה של הבניין שכל הבניין מאכיל ובגלל זה היא כזאת שמנמנה. היא לא בהיריון, למרות שמקובל לחשוב שכן, כי באמת יש על מה, אבל פשוט ארבע קומות של דיירים מאכילים אותה כי היא תמיד מבקשת אוכל. ובגלל שעכשיו אנחנו בחורף, כאילו ספציפית כרגע חם, כן, אבל ברמת העיקרון אנחנו כן בחורף ויש גשם, אז אחד השכנים, אני לא יודעת מי, אבל זה היה מעשה ממש ממש יפה, שם לה ממש מיטה משלה כדי שהיא תוכל לשקף כאן ולהתחמם. אמא שלי תמיד סוחבת איתה אוכל ליתר ביטחון בתיק כדי שאם היא תבוא לבקר יהיה לה מה לתת לה. בתיאבון מטילדוש, זה מה זה כיף לחיות בבניין שאוהב בעלי חיים, שתדעו. אני קוראת לפעמים סיפורי זוועה בפייסבוק על דיירים שרוצים לגרש את חתולי הרחוב ומתלוננים על זה שמאכילים, ואני פשוט כל כך לא מצליחה להבין את זה. אני מרגישה ממש ברת מזל. תאכלי מטילדוש, תאכלי בתיאבון חמודה. חזרתי לחתולה הפרטית הקטנה שלי. טוב, קטנה זה לא משהו שאפשר להגיד עליה, למרות שהיא קצת יותר רזה מהחתולת רחוב באופן די משעשע, נכון? אנחנו יודעים בוודאות שאין לי עיבוד תיאבון, נראה קצת חשוך, לא ברור למה. היה מאוד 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 טעים, והרגשתי בן אדם מאוד אחרי שאני אוכלת לפני שאני מתמוטטת מרעב. טוב, אז אמרתי לכם בבוקר שאני עוד הולכת לדבר איתכם בהמשך על ההחלטה שעשיתי, כן לעשות חיסון. ברמת העיקרון, איך שאמרו שיש חיסון, נורא נורא שמחתי, אמרתי יופי, אפשר סוף סוף לסיים סופית את שנת 2020 שנגמרה כבר לפני חודש, אבל הקורונה עדיין נמשכת, ולחזור לחיים השגרתיים שלנו צעד אחר צעד. אבל אז התחלתי לקרוא המון המון דעות שמתנגדות לחיסונים ואומרות שזה בעצם משהו שאנחנו לא יודעים עליו מספיק ואין לנו מושג מה היו תופעות הלוואי. וברמת העיקרון זה נכון, אנחנו באמת לא יודעים מספיק, אבל אני אומרת לעצמי שיש חיסון שמשרד הבריאות אישר, זה לא איזה משהו מחתרתי שאנחנו מכניסים לגוף שלנו, ויש בי איזה משהו שאומר שאנחנו נוטים לנסות
לעשות כל כך הרבה דיאטות שהן לא באמת בריאות לנו, ולקחת תרופות שאנחנו גם לא יודעים עליהן מספיק, אז אני חושבת שזה די על אותו קו המחשבה, רק שבמקרה הזה, ככל שיותר אנשים יתחסנו, אנחנו נוכל לחזור לשגרה שלנו יותר מהר. וכשאני חשבתי על זה, אני לא חשבתי על עצמי. בסופו של דבר, הסיכוי שצעיר יקבל את המחלה הזאת ברמה שהיא קשה, הוא יחסית נמוך. קיים, עדיין מלחיץ, עדיין מפחיד, אבל הוא נמוך. אני פשוט חשבתי קודם כל על ההורים שלי שאני אוכל להדביק אותם, על כל מיני אנשים באוכלוסיית סיכון שאני מכירה בעבודה, ודי עשיתי את זה בשבילם, בשבילם ובשביל כל העסקים הקטנים במדינת ישראל שכבר שנה לא מצליחים להתפרנס. ואם זה מה שצריך לעשות כדי שהם יוכלו לחזור להתפרנס בכבוד, ואנחנו נוכל לחזור לאיזושהי שגרה נורמלית, אז אני חושבת שזה באמת צעד מינימלי שנדרש מאיתנו. וקראתי על זה המון לפני שהחלטתי לעשות את זה, ואני באמת חושבת שהסיכון הוא די נמוך, אז אני לא רופאה או משהו כזה כדי להמליץ לכם לעשות או לא לעשות, אבל אני כן החלטתי לעשות את זה, ואין לי שום חרטה על זה. בינתיים אני מרגישה ממש ממש טוב. היד שלי טיפה טיפה כאבה אחרי החיסון, את החיסון עצמו בכלל לא הרגשתי, כמו שכבר אמרתי לכם, אבל עכשיו הכל בסדר. אם יהיה איזה משהו קיצוני, אז כמובן שאני אתקן אתכם, אבל אני באמת חושבת שככל שיותר אנשים יחליטו להתחסן, ככה אנחנו נוכל לחזור לחיים הקודמים שלנו יותר מהר, לשפיות נפשית, לכלכלה יותר חזקה, ללימודים נורמליים במוסדות לימוד, לגנים לילדים כדי שההורים שלהם יוכלו לחזור לעבוד. אני החלטתי לעשות את זה, וכל אחד צריך לעשות את ההחלטה הביקורתית והשקולה שלו, ולהיות בטוח לפני שהוא עושה כל צעד, כי גם לבחור לא להתחסן זאת בחירה שיש לה סיכונים משלה. אז תחשבו טוב לפני שאתם מחליטים כל החלטה. עכשיו הגיע הזמן שאני אזכיר לעצמי שוב שאני סטודנטית בתקופת מבחנים, כי אני לא עושה את זה מספיק, ואני לא באמת מקדישה מספיק תשומת לב לכל הדברים שאני עושה בלימודים. אז אני הולכת ללמוד עכשיו פשוט ככה, בלי לדבר איתכם עוד המון המון המון, כי אחרת אני לא אתחיל. ככל שאני אתחיל יותר מוקדם, אני אסיים עם זה יותר מוקדם. יש לי מבחן ביום ראשון, וגם המון המון עבודות להגשה, אז אני אעשה את זה, ואני אדבר איתכם כבר אחר כך. Did you ever stop and think why I spend too much time just getting ready? Honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. טוב, אז האמת שישבתי על זה הרבה מאוד זמן, וזה טוב, כי זה היה התכנון העיקרי להיום, ללמוד כמו שצריך, לקחת את עצמי בידיים, ואני שמחה שעשיתי את זה, למרות שהתעייפתי, ואני גם מודה שזה לא הדבר שאני הכי אוהבת לעשות, עבודות ושיעורי בית. בדרך כלל זה גם מרגיש לי שאני לא לומדת יותר מדי תוך כדי שאני עושה את זה. לא בכל העבודות, כמובן שיש עבודות שהן נורא מעשירות כאלה, אבל עבודות שעשיתי היום היא פשוט הייתה לא מעניינת כל כך, אם לומר את האמת. וזהו, בקשר לתופעות הלוואי, כי הרי בזה עוסק הסרטון של היום בחיסון שעשיתי, כואבת לי היד. ממש כואבת לי היד, האמת. כאילו, כאב שאפשר לסבול אותו, אבל אם אני מרימה ככה את היד, אז כואב לי. לא כאילו ברמה מוגזמת, לא משהו שמנע ממני להתרכז, גם עשיתי הפסקות אינסטגרם, העליתי דברים לסטורי, כאילו הכל בסדר. כשהתחילה להגיד לי על תופעות הלוואי, הכי פחדתי מכאבי ראש, כי יש לי מיגרנות באופן יומיומי, וזה הכאב שכשיש לי אותו, אז הוא הכי הכי קיצוני, והוא משביט אותי ואני במיטה. פשוט עם חושך ועם שקט, ולא יכלתי להרשות לעצמי יום כזה היום. אז אני שמחה שזה לא קרה, וגם אין לי חולשה בשרירים, וברמת העיקרון הכל די בסדר. מה שכן, הבנתי שגם ככה אחרי המנה הראשונה בדרך כלל אין יותר מדי תופעות לוואי, אחרי המנה השנייה יש את תופעות הלוואי המרכזיות, אז אני מקווה שבאמת ככה זה ימשיך ושהכל יהיה בסדר, ושגם המנה השנייה כשאני אעשה אותה במרץ יש עוד זמן שלא יהיו לי תופעות לוואי אחריה, ושהכל יהיה בסדר. וזהו, מחר אני עובדת, אז אני צריכה להתחיל להתארגן ולעשות את השגרה הקבועה שלי שאתם כבר די מכירים, לבחור אאוטפיט, להכין אוכל, דברים כאלה שכולם עושים לפני העבודה. וזהו, וננוח קצת ונלך לישון, ואני אתקן אתכם גם אחר בבוקר איך אני מרגישה אחרי הלילה. בואו נעשה את זה. בסוף לא סידרתי את החדר, אגב הוא נשאר מבולגן, כי רציתי להתחיל עם הלימודים, לא רציתי לדחות את זה. Did you ever stop and think why I spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. איך אני אמורה פשוט לתת לה ליהנות מהשינה הזאת? איך אפשר? זו דחיית סיפוקים ברמה שאני לא הכרתי. איזה דבר יפה את. נראה לי שמעה את הכל והסתם עושה את עצמה. Me
טוב לכולם. חייבת לציין שישנתי איזה 5.5 שעות וישנתי מעולה. אחד הלילות הכי טובים שהיו לי, כן התעוררתי מדי פעם מזה שכאבה לי קצת היד. אבל יכול להיות שיש בחיסון הזה משהו שהוא קצת מעייף את הגוף, ופשוט ישנתי ממש ממש עמוק ולא הרגשתי את ההתעוררויות שיש לי בדרך כלל. וכמו שאתם רואים, אני מרגישה מעולה, לא קרה שום דבר רע, שרדתי את זה. אבל שוב, זאת הייתה רק המנה הראשונה, אז אי אפשר לדעת איך אני אגיב למנה השנייה. אני מניחה שהכל יהיה בסדר. כל כך הרבה אנשים עושים את זה, כל כך הרבה רופאים מביעים את דעתם ואומרים שזה משהו שהוא לא מסוכן, ואני מתה שכל הדבר הזה כבר יהיה מאחורינו. אז חברים, לכו להתחסן. חוץ מזה שיש לי עכשיו תחושת הקלה ממש ממש מטורפת, ואני מבינה שזה יותר פסיכולוגי, כי הרי ברמת העיקרון רק אחרי המנה השנייה אני באמת אהיה מחוסנת, ועכשיו אני לא באמת, אבל אני עדיין מרגישה טיפה יותר בטוחה להיכנס עכשיו לאוטובוס מלא באנשים, כי תמיד נורא חששתי מהשלב הזה ביום, ולהגיע לעבודה שאני גם עובדת בה עם אנשים, ואז לחזור לבית שלי ויש לי פה אוכלוסיות בסיכון, והבנתם, זה קצת יותר מרגיע לדעת שעשית צעד בשביל לשמור על עצמך ולשמור על הסביבה שלך. אז אני שמחה שעשינו את זה, ואני ממש ממש מקווה שנהנתם לבוא איתי ולצפות בבלוג. תודה רבה רבה שצפיתם, אני אוהבת אתכם המון המון המון, וניפגש בסרטון הבא.